היי, קוראים לי אניה, אני אחד הבעלים של בר קפה נמש בר. זה מקום שנמצא בפתח תקווה, בצומת סגולה. זה בר שמיועד לאנשים צעירים, באווירה שמחה, משחררת. יש לנו אחלה מוזיקה, אוכל מצוין. המקום הזה נגיש לכל תושבי פתח תקווה. הם לא צריכים לנסוע לתל אביב בשביל לבלות. אם יש לנו את החבר'ה הצעירים בסופי שבוע, שהאוכלוסייה שאנחנו מכוונים אליה, זה חיילים, זה סטודנטים. מצד שני, יש לנו את החבר'ה היותר בוגרים, שבאים באמצע השבוע לערבים מיוחדים שאנחנו יוצרים פה, ערב קריוקי, ערב יווני, וסך הכל מקום שכל אחד יוכל למצוא את היום ואת הפינה, לבלות פה וליהנות פה. להרגיש בעצם בבית, אם זה ביחס האישי, אם זה בזה שהבעלים יודע, מכיר את הלקוחות, כל לקוח הוא חלק ממשפחה. להיכנס לפה, להירגע, להרגיש בבית, לשכוח מכל הכאבי ראש וליהנות ולהרגיש בסבבה. אני מזמין את כולכם לבוא לפה, להרגיש פה כמו בבית וליהנות מערב שהוא גם חוויה.